אנחנו עוסקים היום בסימן פיוט, אחד הסימנים החשובים במחומה שלנו, סימן קופיות, ואנחנו פותחים בסעיף א'. סעיף א' של סימן קופיות עוסק בנושא דבר שבמניין. מצינו בגמרא בזבחים, עין ב' עמוד ב', הגמרא הביאה שם משנה הנמצאת במסכת עורלה, ובמשנה במסכת עורלה ישנן כמה דעות לגבי כל מיני דברים שהם חשובים. יש הגמרא מונה, המשנה מונה רשימה של דברים שאינם מתבטלים. לפי חכמים יש שישה דברים שאינם מתבטלים, לפי רבי עקיבא ישנם שבעה דברים שאינם מתבטלים, ולפי רבי מאיר הכלל הוא כל שדרכו למנות מקדש. עכשיו הגמרא במסכת זבחים עין ב', כמו שאמרנו, נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש, אליבא דרבי מאיר. מה כוונת רבי מאיר? כשרבי מאיר אמר כל שדרכו למנות, למה הכוונה? האם הכוונה לעת שדרכו למנות, כך מפרש רבי יוחנן, והכוונה היא שדבר שתמיד מונים אותו במניין, אבל דבר שלפעמים אנחנו מוכרים אותו בעומד ולא במניין, אז הוא, דבר כזה הוא בטל, בניגוד לשיטתו, שיטת ריש לקיש, שכל שדרכו למנות, דהיינו כל שדרכו למנות שלרוב מוכרים אותו במניין, אף על פי שלפעמים מוכרים אותו בעומד. שלרוב מוכרים אותו במניין? מה? או אפילו שיש לפעמים שמוכרים אותו במניין? כן, כל שדרכו למנות, לא, לרוב מוכרים אותו במניין, אף שלפעמים מוכרים אותו בעומד. כן. זה שיטת ריש לקיש. ריש לקיש רבי יוחנן בדעת רבי מאיר. בדיוק. ריש לקיש רבי יוחנן לבד רבי מאיר. עכשיו... בעורלה לא בקהילה עם המשנה. המשנה זה משנה בעורלה, והגמרא שמסבירה את המחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש נמצאת בזבחים. עוד כמה מקומות, אבל בזבחים הדברים מופיעים בצורה מאוד ברורה. להלכה נחלקו הפוסקים. רי והריצווה, הרי מופיע בטור והריצווה מופיע בסמג, שניהם כותבים שהיות ורבי יוחנן וריש לקיש נחלקו על איבד רבי מאיר, אם כן מוכח ששני המוראים החשובים האלה חשבו שההלכה כרבי מאיר, ואם כן להלכה קיימה לן כרבי מאיר, כפי הביאור של רבי יוחנן, שכן להלכה קיימה לן שרבי יוחנן וריש לקיש הלכה כרבי יוחנן, ונמצא לדינה, וזה עוד הרבה ראשונים גם ככה פוסקים, ונמצא לדינה, מה פוסקים לפי זה? את. את שדרכו למנות. אבל זה גם הרבה ראשונים פסקו ככה, ככה הוא כותב שם, לא? כן, זה הריצווה, הרי עוד כאן. הרי הריצווה עוד הרבה. כן. אני אומר עכשיו את השמות המרכזיים. הרמב״ם, מה פסק הרמב״ם? כמו רבי עקיבא. הרמב״ם פסק כמו רבי עקיבא. ושיטה שלישית, ספר התרומה, הוא פסק? ריש לקיש. הוא פסק כריש לקיש. עכשיו, למה הוא פסק כריש לקיש? זה סיפור ארוך, ולא ניכנס לזה, כי כולם שמרו את השיניים בדיוק להסביר למה הוא פסק כמו ריש לקיש, אבל צריך לדעת שלא רק ספר התחומה פסק כמו ריש לקיש, אלא יש עוד הרבה, כן? יש עוד הרבה שפסקו כמו ספר התחומה. להלכה, מה קיימן הנדינה? שולחן ערוך מה פסק? השולחן ערוך פסק כמו רבי עקיבא, כמו הרמב"ם. שבעה דברים הם אלה שאינם בטלים, דברים חשובים ואינם בטלים. הרמב"ם פסק? רבי יוחנן, כרי, כן, הוא פסק כרי, כן, כריצווה, דהיינו עת שדרכו למנות. והש"ך, כמו מי פסק? הש"ך הביא את דברי המהרש"ל, שאומר שהמנהג לפסוק כספר התרומה, כריש לקיש, ונמצא שכל שדרכו למנות, אנחנו צריכים להחמיר בו ושאינו בטל. עכשיו, מה נפקא מינה בדברים האלה? כמובן, נפקא מינה הדברים שלרוב מוכרים אותם במניין, ולפעמים מוכרים אותם בעומד. הטז, אחת הדוגמאות שכולם נחלקו בה, הראשונים, מה זה היה? הביצים. הביצים, כן? האם ביצים בדרך כלל מוכרים אותם במניין, אבל לפעמים קורה שמוכרים אותם בעומד. אז אם פוסקים להלכה כרבי יוחנן, אז מה הדין?
בטל. בטל. אבל אם פוסקים הלכה כריש לקיש, אז מה הדין? לא בטל. אין לו בטל. וזה נחלק. והנה, השולחן ערוך בסימן פבר, כתב שביצה אינה בטלה. ולכן, התז אצלנו, הוא צועק. אומר, רבנו השולחן ערוך, הרי אתה פסקת כמו, פסקת כמו מי? כמו הרמב״ם, כמו רבי עקיבא. ולפי שיטתך, ביצה זה לא אחד מהשבעה דברים. ואם כן, למה פסקת את הדין של ביצה אינה בטלה? לכאורה ביצה אינה בטלה זה מתאים לאיזה שיטה? לשיטת? יש לקיש מקסימום. לשיטת ספר התחומה, בדיוק, יש לקיש שנפסק, שככה פסק ספר התחומה. מקסימום מביא בזמננו אולי גם אפילו לרבי יוחנן. נכון. עכשיו, התז, אז מה התשובה לדברי? זה עלינו לפי כולם. אז התשובה היא פשוטה מאוד. התשובה היא שנכון הרמב״ם מנה שבעה דברים, אבל חוץ מהשבעה דברים הרמב״ם מנה עוד דברים. עוד שני דברים הוא מנה. בריאה. בריאה וחתיכה ראויה להתקבל. דהיינו הרמב״ם מבין שהשבעה דברים שמנויים שם זה לא הכל, יש עוד דברים. ואז שימו לב, כמו מי פסק השולחן ערוך בעצם בסימן פבע? הוא פסק כמו... הרמב״ם מדין בריאה. הוא בדיוק, הוא פסק שביצה אינה בטלה לא בגלל מדין דבר שבמניין, אלא מדין בריאה. דהיינו כמו מי? כמו איזה שיטה? מי פוסק שביצה זה מדין בריאה? הרמב״ם, אתה זוכר? ראינו מחלוקת אז, כשלמדנו דיני בריאה, מחלוקת הרמב״ם והרשב"א ועוד ראשונים, האם לביצה יש דין בריאה? אבל הרמב״ם פוסק שביצה יש לה דין בריאה. זה קטע הרמב״ן אבל שם. זה מצד גודל, לא מצד בריאה. הוא פסק שביצה, אז הסיבה שהיא צריכה 61, זה לא בגלל שהיא בריאה, אלא בגלל שגודל, שיש גדלים, כמו שהרמב״ם הסביר. בסדר. זה לא מונע את זה שהוא מבין באופן כללי שביצה יכולה דין בריאה. למה? עכשיו אנחנו נחשב בין הרמב״ם לרמב״ן. השולחן ערוך הבין שביצה זה בריאה. למה אתם אומרים שלא? כי למדנו ש... ביצה נפרוח זה בריאה, לא ביצה רגילה. זה בסדר, אנחנו דנים עכשיו בביצה בעייתית, לא... בביצה שלי בעייתית. הנה אחי נמי, גם פה השולחן ערוך. כן, אבל השולחן ערוך... ביצה דם, ביצה... הסיבה שהשולחן ערוך הכניס את הביצה נפרוח, זה לא בגלל שהוא סובר כמו הרמב״ם. זה בגלל שהוא סובר בדין בריאה. הוא סובר שיש בזה דין בריאה. כן, אבל למה? לא בגלל הרמב״ם. בגלל מה? הוא רוצה להגיד שהרמב״ם בדין בריאה הוא לא יצא ב-61. לא, הבנתי. יש חילוק, יש פה שני דינים. הרמב״ם כתב שביצת אפרוח זה בריאה, לאיזה, איפה הוא כתב את זה? לגבי השיעור של ביצים, האם צריכים 60 או 61. וזה השולחן ערוך לא פסק את הטעם של הרמב״ם. אבל האם ביצה זה בריאה או לא? ראינו בדיני בריאה. השולחן ערוך הביא, הכניס את הביצה בתוך חלק מהדיני בריאה. כדוגמה של בריאה. יגיד שאלה שהשולחן ערוך אמר ביצה בין הביצים, זה דווקא... שזה דווקא לא בגלל שזה בגלל. לא, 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 לא. שזה הטעם, שזה בין הביצים, ככה אמר הרב. שזה דווקא, אם זה היה בתבשיל, אז זה היה, 60 היה מספיק. ביצה בתבשיל. לא הבנתי מה אתם רוצים. השולחן ערוך שאומר שצריך 61 בביצים, הוא אומר ביצה בין הביצים. אבל אתם, רבותיי, במחילה, אתם לוקחים שתי סוגיות, אתם מדגישים אותם, אתם צודקים, כי ברמב״ם זה דבר אחד, אבל בשולחן ערוך זה שני דברים שונים. יש שאלה, האם בבריאה יש דין ביטול שונה, שצריכים 61 או דברים כאלה במקרה שאתה עושה תבשיל, בסדר? זה דבר אחד. אבל יש לנו מקרה אחר לגמרי, האם בריאה באופן כללי, זה מוגדר כבריאה. האם ביצה? זה שולחן ערוך מפורש שביצה מוגדרת בהלכות בריאה, נכון? בדקת? מה? בקוף? לא, בצדיק ח', אז זה בסימן. לא, אז זה אחר כך, בסימן קוף, לגבי דין בריאה. אז את ביצה, זהו, אז עכשיו, אתה שואל את עצמך, למה ביצה לא בטלה? בגלל זה אני אצריך 61. בדיוק, נכון, זאת אומרת, תפרידו בין הסוגיות. רגע, אז התירוץ של בפ"ו, מה שכתוב ביצה לא בטלה. אז הבאר היטב פה אצלנו, הבאר היטב פה, כותב על דברי התז, שזה לא נכון, זה לא מדין דבר שבמניין, אלא מדין בריאה, והדברים מוכחים. שכן, בסימן קוף, כשהשולחן ערוך עוסק בדיני בריאה, אחת מהדוגמאות שהביא זה ביצה. אז מה שכתוב בפ"ו, שביצה לא בטלה, זה לא מדין דבר שבמניין. זה מדין בריאה. נכון. ואז לך אין פה שאלה. נכון, אין פה שום קושי. צריך להבין בפשט השולחן ערוך, שהוא פסק כמו הרמב״ם, שהרמב״ם פוסק כמו רבי עקיבא. אני הבנתי שזה לא דווקא שבעה ותשעה דברים, זה כל דבר שהוא... הרמב״ם בעצמו כותב שהשבעה דברים האלה זה דוגמה. דהיינו, כל דבר
שבכל מקום, דיבל במקומות מסוימים, דבר שהוא מאוד חשוב, ומתייחסים אליו ברצינות, אז זה לא יהיה בטל, בכל מקום. והשבעה דברים האלה, מה מיוחד בהם? שזה בכל המקומות. עכשיו, רבי עקיבא, זה ברור שהוא ככה הוא סובר? ככה הבין הרמב"ם. ככה הבין הרמב"ם את הדבר. זה באר גורא, לא? לא, זה באר היטב. פתאום מחלה גם כבין סוגי ביצים. כן, יש עוד דיון שלם אחר כך, איזה ביצה אנחנו אומרים פה, ביצה גדה, ביצה נברוח. לא, שבביצה, בפעילה, מדובר ביצה גדולה. בגלל זה היא לא בטלה. טוב, בסדר. לכאורה לא צריכים, בסדר, מצוין, מצוין. לכאורה לא צריכים לזה, כן? לא צריכים להכניס את זה. טוב, עכשיו יש פה הערה חשובה. השולחן ערוך פותח את הסעיף, דבר חשוב עושה במינו בכל שיעור. במינו. השולחן ערוך נוקט את הלשון במינו. הרמב"ם כתב. אז מאיפה הוא לקח את זה? מהרמב"ם. הרמב"ם כתב במינו. עכשיו, לכאורה הדברים בשולחן ערוך הם לא פשוטים. שבשביל מה הרמב"ם כתב, אז זה בסדר. אבל השולחן ערוך, לכאורה זה סותר את מה ש... שבחתיכה הוא היה להתקבל, הוא בבריאה. השולחן ערוך, כן? לא חילק. עכשיו, נגיד הוא לא כתב במפורש, ניחא עוד מעט נראה, אבל הרמ"א כתב במפורש שבדברים האלה אין חילוק בין מין במינו ומין בשאינו מינו. והרמ"א פה לא השיג כלום. אז יש פה לכאורה סתירה, וכל האחרונים פה, הם עמדו על הסתירה הזאת. עכשיו, אש"ף, הוא כתב, כתוב פה במינו, אבל האמת היא שמה? גם לא במינו. גם לא במינו. אז למה כתוב במינו, אם האמת היא שגם לא במינו? לא שכיח. לא מציאותי. מה? זה לא מציאותי, הרי אנחנו מדברים פה על דברים גדולים. נכון? איך אני מגיע לבין בשאינו מינו תערובת, יבש ביבש, דקדק או דברים כאלה, פה דברים דברים גדולים. אז דברים גדולים, אוטומטית, מה יהיה המצב במין בשאינו מינו? יזהו. שיהיה ניכר, יזהו אותה, וממילא לא יהיה שלח. לכן, בעצם דיברו, בעלי השולחן ערוך, נקרא דיברו בהווה, במצוי. אבל האמת שלדינה, אין חיוב במינו ובין בשאינו מינו. זה שיטת השעה. שיטת הגר"א, יפה, נו. מה? אז הגר"א אומר שבאמת, אז מה מסקנת הגר"א? מה יוצא מדברי הגר"א? דווקא במינו, אבל יש בעיה עכשיו מדברי הגר"א. שלכאורה הגר"א אומר, אז פה כתוב השולחן ערוך לא כמו הרמ"א. שהשולחן ערוך חולק על הרמ"א. אבל אני יודעתי, הדברים לא פשוטים. יערה על הגר"א פה. איך תגיד בבריאה שאפשר ממנו? רגע, למה אמר שאין חלוקה בחתיכה ובבריאה? כן, אפשר. אמרה לא גילה דעתו שם? נכון. איך אפשר להגיד? אז הגר"א רוצה לומר שמרן פה חולק על הרמ"א. אבל אני יודעתי הדברים לא פשוטים. למה? איך אפשר להגיד במין בעינו מינו בבריאה, נגיד, נמלה שהתערבה? אז אתן לך את בדיוק את הדוגמה עכשיו. בסימן קוף סעיף ד', ראינו את הדין של מה? נמרק. נמרק. תולעים בתוך המרק, שיטת תשובת הרשב"א, שאימצת שלושה, ואם אתה לא יכול לברר מה הדין, שכל המרק אסור, למה? בגלל שבריאה אינה, בטלה. זה מושג, זה מקרה שמי מין ושאינו מינו. בריאה, אם כן אתה רואה שהשולחן ערוך לא חילק בדין בריאה, במין במינו, במין בשאינו מינו. כן, אבל הגר"א דיבר רק על חתיכה ותקבל. כן. מה? הגר"א דיבר רק על חתיכה ותקבל, וזה מובא בש"ח. שמה, בהרימה שם, שהרימה אומרת תקופה לבב, השח אומר את הדברים האלה, דווקא בחתיכה ולהתקבל, זה לא בריאה. זאת אומרת, הרי זה גם לא הגיוני להגיד בריאה, שבבריאה יהיה חילוק. זה לא הגיוני, הרי נמלה ונמלים. זה קשה, נגיד לך למה זה קשה. כי פה, השולחן הארוך פה, הוא נקק את החתיכה ולהתקבל בבריאה וחדף עכשיו. כן, אבל הגר"א שאומר את הדברים, מה הוא אומר? לא יודע, בשולחן הארוך פה לא מזכיר בריאה וחתיכה ולהתקבל. שניהם מוזכרים. וכן בעלי חיים חשובים. לא כתוב בריאה, אתה חלק כבד, לא כתוב. אנחנו מבינים את זה כי הוא הביא את הרמב"ם וכך הוא הסביר ברמב"ם. לכן הגר"א הבין את זה. אבל הגר"א אומר, איפה הוא שולח? לקוף א', למה הוא לא שולח לקוף? כן, גם הרמ"א אומר, דווקא בקוף א'. שולח לקוף. זה בקוף א', הרמ"א הוא כותב שכל הדברים החשובים, לדברים החשובים הוא כותב. השח כותב, השח שמה, על הרמ"א הזה כותב שדווקא בקוף א' כבד. לא, אבל בבריאה זה פשוט, זה מפורש. שמה? שאין חילוק במין במינו ובשאינו מינו. למה חילוק? הרגע, אז מה שהוכחתי עכשיו? הוכחתי בבריאה... כן, בסדר, אני רק אומר, מה שהרמ"א אומר, הוא מדבר על חתיכה ולא להתקבל. טוב. מה שכן יהיה קשה זה שהאיסור יתר הארוך כותב בפירוש בריאה. לכאורה, הדברים לא... זה קשה להגיד את זה. רגע, לפי שאלה, אני חושב להסביר אחרת, אבל מה, נמלה עם נמלים? מה? אז הנה, דוגמה, אתה מסכים, ליאור, אתה מסכים איתו. אתה אומר שהשולחן ערוך אומר שגם בשאינו מינו יש דין של בריאה.
זה שולחן ערוך מפורש. אני מנסה להגיד את זה דרך הגר"א. אבל בגר"א הוא זה... הוא לא סתם שייך לגופה לב. הגר"א... הגר"א הוא היה הגר"א, הוא יודע מציאות גם כזאת. בסדר. אני, לא יודע. זה קשה, בסדר. הגר"א אומר שמרן חולק על ה... שמרן חולק על הרמ"א. וזה רק במין במינו, ולא במין בשאינו מינו. בדיוק. עכשיו, אני אומר, לכאורה זה קשה עם מסימן קוף. מסימן קוף מאוד. אז ליאור רוצה לומר, שלא, הגר"א רוצה לומר שהוא חולק רק בדין חתיכה להתכבד, אבל לא בדין בירי. טוב. בסדר. לא כתוב הגר"א, בסדר. המנחת כהן. מי זה המנחת כהן? הבת שבאתי לשאול לי. ידעתי שתשאל, לכן התכוננתי. אז רבי אברהם, פימנטל, פימנטיל, יש כל מיני הגאות בדבר הזה. בכל אופן, הוא היה חכם, חכם ספרדי, לפני 150 שנה, בעיר אמסטרדם. בסדר? הוא כתב פירוש ארוך על היורה דעה. אז המנחת כהן, בכל אופן, מה הוא פוסק? מה? שם שלו. רבי אברהם פימנטיל. פימנטל. לא, ספרדי. אמסטרדם היו הרבה ספרדים, הם כאילו תלולות הספרדים. אז המנחת כהן, הוא כותב, אנחנו אין לנו אלא דברי, אין לנו אלא דברי מרן. טוב, אז לכן מה הוא עושה? אז הוא אומר ככה, לגבי בריאה וחתיכה ראויה להתכבד, אנחנו פוסקים שאין חילוק בימים ומינו, שאין לו מינו. מה כתב בשולחן ערוך? רק שבעה דברים. בשבעה דברים זה רק במינו. זה לא כמו הגר"ז. לא כמו הגר"ז. אבל זה לא מסתדר עם ההבנה של בית יוסף ברמב"ם. הוא ככה אומר, הוא לוקח את השולחן ערוך. זה לא רק הרמב"ם, השולחן ערוך בעצמו אומר, אז... מה הוא רוצה לומר? לא כמו הגר"ז, הגר"ז הבין שהשולחן ערוך חולה גם בחתיכה ראויה להתכבד ובבריאה. פה, השולחן ערוך פה אומר, דבר חשוב עושה במינו, הוא לא אומר דווקא שבעה דברים. יפה. והם שבעה דברים, ואלו הם. אומר... מה אומר המנחת כהן? הוא הולך עם הלשון, כן? הוא אומר, איפה הוא אמר את זה? פה, אז פה, זהו. אבל מה נפקא מינה? שימו לב, יש לו נפקא מינה לכולה. הוא רוצה לומר שבשבעה דברים, הנה חינמי לדינה, רק במין ומינו, אבל אם בשאינו מינו, מה יהיה הדין? יהיה דין ביטוי. להלכה, הכיתוב לדין, החוות דעת, הפרי חדש, המסגרת השולחן, הזבחי צדק, הכף החיים. מי זה מסגרת השולחן? אנחנו לא הספקנו מהר יותר מכל השמות האלה, גרדים פלוטי, רבות דעת. פרי חדש, מסגרת השולחן, רבי מנחם עזריה, מאיר קסטלנובו. היה גר בפדורה באיטליה, לפני 160 שנה. אז זה פירוש חשוב, קסטלנובו. תזכרו, הרב קסטלנובו, מסגרת השולחן, פה לפני 160 שנה באיטליה, אז זבחי צדק, אתם יודעים מזה, נכון? כן, רבי עבדאללה סומר. הכף החיים, יודעים מזה. נו, והסכימו עם ביורו של השח. דהיינו, שלדינה אין חילוק במין למינו, למין בשאינו מינו. זה מה שקשור, איך אתה אומר שאתה יכול להסתדר עם השאלה של הגר"א? הרי אם אתה, הרי אם השולחן ערוך באמת סובר שאין חילוק, מה אתה מכניס פה מילה במינה? אז בסדר, לא מתרגשים מזה. או אחרי לשון הרמב"ם. אין, זה... לא התרגשו מזה. נגרר אחרי... אני אגיד לך, יותר מזה, זה לא רק שהתרגשו מזה. אמרו, גם אם הוא הבין ככה הרמב"ם, אז אנחנו לא פוסקים ככה. בסדר? לא מבינים למה לפסוק ככה. שאני אבין, התירוץ האחרון שאמרנו בשולחן ערוך, שהמין במינו, מה שבמינו זה דווקא על השבעה דברים. כן. אז בעצם הוא מחלק את השולחן ערוך. בדיוק. מה שלפני הרימה, זה השבעה דברים, זה במינו, ומה שאחרי הרימה, שהוא אומר, השולחן ערוך, כל דבר שהוא חשוב, זה גם כמו שהרמב"ם אמר, כן? כן. סוף הסעיף. כן? שכל דבר שחשוב, השולחן ערוך... לא, זה הוא מסכים, אומרים לך, יש חלוקה בין חתיכה ראויה להתכבד לבריאה, שבזה אין חילוק במין למינו ובמין בשאינו מינו, לבין שבעה דברים, שבזה יש חילוק במין למינו ובמין בשאינו מינו. אבל שאר הדברים החשובים, באמת לא יהיה חילוק. לא, הכל זה רק במינו. שאר הדברים החשובים זה תוספת על שבעה דברים. השבעה דברים זה הדוגמה הכללית ב... זה דוגמה, זה דברים שחשובים בכל המקום. שאר הדברים, זה תלוי בכל מקום ומקום. לפי הרמ"א, היום כל דבר שנמכר ביחידה, כאילו בנפש תמיד, שנמכר תמיד רק ביחידה. בקבוק קולה, כל דבר זה... אני לא יודע איך מוכרים בקבוק קולה בסיטונאות. רק ביחידה, תמיד מה שיחידה. גם אם מוכרים פחות יקר. אני לא יודע בסיטונאות איך מוכרים. אני לא יודע. אנחנו נגיד, מוכרים רק ב... מה? אני לא בטוח, יכול להיות שמוכרים שעה קרטונים. אז
צריך להיות חשוב, אומר השולחן האור. השולחן האור אומר שצריך להיות דבר חשוב. ברור, ברור. הוא מפייר את זה. חשוב כל הלכת. לא, אבל הלכת. מה? מה הלכת? אתה לא יודע כמה גרגיר אורז זה שלך בקילו. אבל דווקא לא מעניין אותך. טוב. דין דברים החשובים, אז ראינו ככה, כן? ראינו דבר שבמניין, ראינו דבר שבמניין, חילוק אם יש חילוק בין מינו מין בשינו מינו. ועכשיו אנחנו עוסקים בדברים החשובים באיסורי הנאה. דברים החשובים באיסורי הנאה. אז הגמרא במסכת עבודה זרה דף ע"ד עמוד א', מדברת על יין נסר שנפל לבור. איזה דף? ע"ד עמוד א'. יין נסר שנפל לבור. אז כמובן מקור, מה קורה? כל הבור כולו אסור בענה. למה? בגלל שזה... נסר צור כמו עבודה זרה. בדיוק, עושה בקושי. מה זה בור? הבור של היין? בור רק הבור יין. רבן שמעון וגם הלל אומר, אם אחר כולו לעובד כוכבים חוץ מדמי יין נסר שבור. ראינו, עכשיו יש לנו פה איסור ענה, שאינו בטל. ברשב"ג מובא יש פטנט, תמכור את הכל, חוץ מההנאה בעצם מהאיסור עצמו. ובזה נפטרת מהבעיה. התוספות שואלים, התוספות נמצאים ביבמות דף פ"א עמוד ב'. התוספות מביאים את הירושלמי. הירושלמי יקשה. הוא אומר, למה פה המשנה? פ"א עמוד ב'. הירושלמי יקשה את המשנה הזאת של עבודה זרה, לגבי אם אחר חוץ מדמי הנאה שבו, על המשנה של העולה, של שבעה דברים. ושאל למה בשבעה דברים לא כתוב, חלק מהשבעה דברים זה גם דברים שהם אסורים בהנאה, והוא שואל למה בשבעה דברים לא מופיע שם את הפטנט של אם אחר חוץ מדמי הנאה שבו. והירושלמי מתרץ שהסיבה היא כזאת. הסיבה היא שאנחנו חוששים שמא אם תמכור לגוי, אז הגוי יחזור וימכור לישראל. ואז בעצם נמצאת המכשיל ישראל. אבל מפה לומדים תוספות. תוספות מביאים כל הירושלמי הזה ואומרים, משמע שבמקרה שאין לך חשש שהגוי יחזור וימכור לישראל, אז מותר, יש כן אפשרות למכור את כל התערובת חוץ מדמי איסור הנאה שבו. אז הפטנט הזה לא הופיע שם במשנה של קושי השבעה דברים. למה הוא לא הופיע? כי שם, כי בעצם... שם יש חשש. שם יש חשש, כנראה זה דברים שה... לא, יין אף אחד לא יקנה מגוי, יין. מה? יין, אף אחד לא יקנה מגוי, יקנה מגוי יין. לא קונים מגוי יין. בדיוק, אבל שם זה דברים שיש חשש שגוי יחזרו וימכרו לי. לימונים וזה מה לא קונים מגוי. אז איפה זה מוזכר כאילו בסעיף שלנו? בשח. כל הנושא הזה מופיע בשח, כן, השח בקצרה. כן, הוא רק לא פותח את הגמרות ואת המקורות. כן, היין שם, היין שם. אבל זהו, זה מופיע שם. עכשיו, עוד נושא שצריך לדון פה, זה המושג של הולכת ההנאה לים המלח. אנחנו עוסקים פה בעצם בפטנטים, כן? איך אפשר להיפטר מהסיפור הזה כשיש לי תערובת של איסור הנאה? אז אפשרות, אופציה ראשונה זה מה? למכור לגוי חוט מדמי הנאה שלו. אופציה שנייה, מצאינו עוד דוגמה, זה הולכת הנאה לים המלח. מה הכוונה? אז המשנה בעבודה זרה דף מ"ט עמוד ב', היא דנה במקרה שהשתמשו בעצים של אשרה, ועכשיו עפו עם זה פת וכל מיני דברים. ומה קורה, נגיד, שפת שנאפתה בעץ של אשרה, אז הפת נאסרה, ועכשיו מה קורה אם הפת התערבה בלחמים אחרים. אז הגמרא מביאה, המשנה סליחה מביאה, רבי אליעזר אומר, יוליך הנאה לים המלח. דהיינו, ייקח, כמה זה, ייקח נגיד אחד הלחמים,
ויזרוק אותו לים המלח. זה לא דווקא, נכון? אם הוא נמצא בגן, אתה יכול לזרוק את זה שם במקום אחר. מה? לא, לא דווקא לים המלח, הכוונה לאיבוד, זה הכוונה. כן, כלומר, העיקר היא מה? שלא תהנה מזה. הוצאת את זה מתחת ידך, אתה לא נהנה מהדבר הזה. זה לא, לא התווספה לך שום הנאה בזה שאחד יתווסף. הוא צריך גם לא להכין את זה, נגיד, לחיות, נכון? כזה יש בענן. נכון. עכשיו, הרשב"ם כתב, הרשב"ם, והוא מופיע בתוספות בדף, ביבמות פ"א עמוד ב', שני הדברים האלה, שני הסוגיות האלה מופיעות בתוספות ההוא. אז הרשב"ם כתב, שהדין אמור בין בעבודה זרה ובין בשאר איסורי הנאה. דהיינו, כל פעם שיש לך איסור הנאה בתערובת, איזה פטנט יש לך? מה זה עוזר? יהודי אחד על ים המלח, או מקור לגוי חוץ מתמנה שלו. אבל התוספות חולקים. התוספות הם אומרים, זה לא נכון. הרי הדבר הזה הופיע דווקא בעבודה זרה ולא מצינו אותו בשום מקום אחר. ולכן מסתבר, אומרים התוספות, שזה דין דווקא בעבודה זרה, אבל לא בשאר איסורי הנאה. מה ההיגיון? אז ההיגיון הוא כך. ההיגיון הוא שמצינו בעבודה זרה דין מיוחד, והוא שעבודה זרה תופסת את דמיה. דהיינו. סתם איסורי הנאה, אם אני נותן, אם אני בוחר איסור הנאה לגוי, הוא נותן לי כסף, הכסף מה הדין שלו? עבודה זרה. לא, סתם איסור הנאה. מה? כסף לגוי? מכרתי חמץ לגוי. כסף מותר לגוי? מכרתי חמץ לגוי, הכסף של מה? של שקיבלתי בתמורה, מה הדין שלו? הוא מותר בהנאה, אין בעיה. אבל בעבודה זרה, אם אני בוחר עבודה זרה לגוי, הכסף שאני מקבל בתמורה, יש לו דין של עבודה זרה. דיינו, זה מה שנקרא, עבודה זרה תופסת את דמיה. יש לנו מעט הלכות בתורה שיש להם דין שתופסת את דמיה, אחד מהם זה עבודה זרה, יש לנו עוד אחד זה, חשוב לדעת אותה. שביעית, יפה, ועוד אחד, מעשר שני, שביעית, ועבודה זרה תופסים את דמיה. גם עכשיו, מה? מקדש זה לא ככה? מקדש השני כבר תופס את דמיה. מקדש יוצא לחולין דווקא. מקדש, אני לא זוכר. רגע רב, אז הדין של שער ראשונים, כן? אז רגע, שנייה, אז בוא נראה מה תוספות רוצה לומר. תוספות רוצה לומר, כמובן, יש תמורה, אבל זה לא תופס את דמיה, תמורה לא תופס בהמה. אז הרשב"ם מופיע בתוספות בבמות פ"א. אז המשנה הזו, שעבודה זרה, בעבודה זרה, בעבודה זרה, בעבודה זרה. המשנה נמצאת בעבודה זרה, דווקא תהיה דמות ב'. שם אין כלום. אבל בבמות פ"א... תוספות עושה את כל החשבונות של כל הדרכים בעצם להיפטר מאיסורי הנאה. בסדר, בבמות פ"א הסוגיה, המשנה בעורלה שלנו של שבעה דברים והמחלוקת, איך אומרים לזה? נו, קוד של דרכו, עד של דרכו, גם הופיע בהם בסוגיה בימות, אז התוספות נמצא שם בסוגיה. אז איפה היינו? תוספות אמר שאי אפשר. התוספות אמר לא, זה דין דווקא בעבודה זרה, למה? כי עבודה זרה תופסת את דמיה, אז בעצם מה קורה? אז אתה יכול להגיד, תשמע, הכסף שאני זורק עכשיו לים, מה זה? הוא קיבל את הדין של עבודה זרה, וזה נראה כאילו הוא זורק גופו של איסור. אבל זה קשה להגיד ככה. ככה תוספות אומרים. כי כשעבודה זרה תופסת את דמיה זה שניהם נהיים אסורים. עבודה זרה נשארת עבודה זרה. עבודה זרה, כן, אבל זה לא נקודה, אני רוצה לומר שבעצם, אם אתה זורק סתם כסף לים, שואלים רי, אתה זה חוכא ואטלולא, אתה זורק כסף לים, במה זה יפתור את הבעיה? אומרים, לא, אני לא זורק כסף לים, זה האיסור. למה? איך אתה יכול להגיד זה האיסור? מה, חיללת את זה על זה? זה דומה לחילול. האמת היא שזה לא נכון. כן, אבל הנקודה היא שמה, אנחנו עוסקים פה הכל בדינים. דרבנן. שהרי זה שזה לא בטל במיליון, מה זה? זה דרבנן. חכמים, אתה שואל בעצם איפה חכמים הגילו להקל ולהגיד שיוליך הנעל ים המלח? אומרים תוספות בדבר שאיכשהו זה דומה כאילו זרקת את האיסור. איפה זה? בעבודה זרה. בגלל שתופסת דמיה. אבל שאין איסור הנעל, כשאתה זורק כסף לים, אין לזה שום קשר לאיסור. אז לא מדובר פה על העבודה זרה עצמה, מדובר פה על הנעל של העבודה זרה. כן. דמיה, כלומר, אתה לוקח, אתה אומר, תשמע, כמה הרווחתי פה? 2 שקלים, אני זורק 2 שקלים לים המלח. אז אם זה סתם איסור הנאה, אומרים, אתה זורק כספך לים, מה אתה עושה? לא, זה עבודה זרה, זה תופס את דמיה, זה 2 שקלים של עבודה זרה. לכן פה הכינו, זה מה שאומרים תוספות. תוספות אומרים, זה כולה הדבר הזה. הכינו בעבודה זרה, אבל אל תלמד מפה לישר איסור. אם מצוות לאו לא ניתנו, והוא עושה בזה מצווה, זה נקרא שהוא זרק את הים המלח? לא, עכשיו, וכן כתבו הראש, כן כתבו הראש והר"ן, כן? התוספות, הראש והר"ן, בעצם הם כתבו שזה רק בעבודה זרה. השח,
כתב שהעיקר לדינה כדברי רוב הראשונים, ודלו כהלבוש שכן כדברי הרשב"ם. למה מישהו אומר שדווקא עבודה זרה בגלל שתופסת דמיה זה לא גם השאר עשורים שתופסים דמיה? לחינמי, בשביעית, אבל שביעית היא בטלה, אין לנו בעיה בשביעית, ומעשר שני זה גם בטלה, אז אין לנו בעיה עם זה. לא, מעשר שני זה דבר ששלום מתירים. סליחה, מעשר שני זה דבר ששלום מתירים. אז הנה החינמי, בשביעית הזאת, אתה יכול להגיד גם במעשר שני. רגע, בעיקרון, אני שמחתי אינטרנט. טוב. מצוין, אנחנו מתקדמים. תשמע, אבי משה. אנחנו עכשיו עוסקים, אנחנו מתקדמים לנושא הזה. מדורת הדיכאון צריך עד מטרה בטן? כן, זה יבש ביבש, כן. כאילו אם אין אחד אשלי אוכל מטרה, אז לא יעזור לו לכנן המלח. זה פשוט. אנחנו עוסקים פה בתערובת שינה בטלה, בגלל שיש בה חדומיליון. עכשיו, נושא, עוד נושא פה בסעיף הזה, זה דין של ספק דבר שבמניין. אז הרי מה פסק? ואז בלינן בספקו לכולה. דהיינו, אם יש לי ספק דבר שבמניין, הולכים לכולה, ומקורו באיסור ואתר. השח מאיר, אל תתבלבל, מה שאנחנו אומרים שבספקו לכולה בגלל שדבר שבמניין זה איסור. דרבנן. דרבנן, זה דווקא באיזה מקרה? דווקא במקרה שהספק שלך הוא מה? אם זה נחשב במניין או לא. אם זה דבר שבמניין או אין דבר שבמניין. במקרה זה, במקרה שזה הספק שלך, ספקו לכולה. אבל, במקרה שזה ודאי דבר שבמניין. אבל הספק שלך זה אם זה איסור או לא, אז בזה אומר השחר, אז נהנה לחומרה. ראינו את זה כבר, נכון? ראינו את זה בסימן קופה לב סעיף א', נגיד לכם ככה זה, שמה זה כתוב, גם שמה הרמ"א כתב שספקו לכולה, וגם שמה השחר אמר, אל תתבלבל רגע במקרה הזה. טוב, גם שמה וגם פה צריכים להבין עם כל זאת מה החילוק. צריך גם להבין, אבל אם יש לי ספק אם זה אסור או לא, וגם אם זה אסור זה רבנן, זה אינה נקודה. אנחנו עוסקים פה עכשיו ספק דאורייתא. כן. ספק איסור דאורייתא וודאי דבר שבמניין, מה הדין? אסור. ספק... ודאי איסור דאורייתא. ספק דבר שבמניין, מה הדין? בטל. מה החילוק? פשוט. מה? נו, תגיד. שאם זה דבר שהוא דאורייתא, עכשיו בעיקרון מדאורייתא אחד יותר בטל. כל הנקודה שאני מחמיר ואני אומר לך שזה לא בטל, זה בגלל דרבנן. אז יש לך ספק אם זה דבר שבמניין, זה ספק דרבנן. יפה. ואם זה דבר שהוא ודאי דאורייתא, דבר שהוא ספק אם הוא דאורייתא או לא דאורייתא. לא, ספק אם זה ודאי דאורייתא. ספק אם זה אסור מדאורייתא או שזה מותר. נכון. וזה דבר שבמניין, אז אפילו זה דבר שבמניין, אבל יש לי בכלל ספק על הדאורייתא. יש לי בכלל ספק אם זה אסור או מותר. אבל מה הדין שם? ספק דאורייתא בחומרה. אז זה יפה, אז תתחיל הפוך. יפה. אז אני אסביר. יש הבדל, יש נקרא ספק דאורייתא מתגלגלת דרבנן ויש ספק דרבנן. זה שני דברים שונים, ונסביר. ספק דרבנן, הכוונה כזאת. יש לי פה איסור תורה, הוא ודאי בטל מן התורה. כל השאלה שלי זה מה? הרי, מה אני אומר? יש לי ספק אם זה דבר שבמניין דרבנן. בדיוק. ואז זה לא בטל מדרבנן, או שאין פה דבר שבמניין, ואז זה בטל מדרבנן. אבל בכל אופן, ודאי שמדאורייתא מה הדין? בטל. אם כן, כל הספק שלי הוא במה? רבנן. בדרבנן. ספק דרבנן מה הדין? לכולם. עכשיו, במקרה שוודאי דבר שבמניין, אז הדין הוא שהוא לא בטל. אבל אני לא מתחיל משם. בואו נתחיל מההתחלה. יש לי ספק איסור תורה. מה הדין של ספק איסור תורה? אסור. נגמר הסיפור. עכשיו, זה דבר שבמניין, דבר שבמניין זה רק מדי רבנן. נכון, אבל זה ספק דאורייתא שהתגלגל לדי רבנן. אתם מבינים? כלומר, זה התחיל מספק דאורייתא. ספק דאורייתא שמתגלגל לדי רבנן, ספקו לחומרה. ספק די רבנן, לכולם. ספק דאורייתא שמתגלגל לדי רבנן, זה לכולם. אז אנחנו נראה כשנלמד דיני ספקות. הוא אומר לחומרה, אבל אני לא הבנתי. מה? מה אמרנו? מה זה חומרה? מתגלגל. זה מתגלגל, דיינו. רגע, השאלה שלנו הוא איך זה ישנה מה שהספק שמה, שהספק... מה החילוק בין שני הספקות? מה פה זה מודע ופה זה אסור? אז התשובה היא כזאת. כשהספק שלי, אם זה דבר שבמניין או לא, זה ספק דרבנן, מה הדין? זה כולם. כשהספק שלי, זה האם זה איסור או לא אסור. אז פה אני מתקדם לדורייתא. פה אני אומר, מה הדין של ספק דורייתא? לפני שאני אתקדם עליו, מה הדין של ספק דורייתא? לחומרה. עכשיו זה דרבנן. כי זה דבר שבמניין, נכון, אבל זה ספק דאורייתא שהתגלגל לדי רבנן. אז הדין של ספק דאורייתא שהתגלגל לדי רבנן, לחומרה גם כן. זהו, יפה, זה החילוק.
סעיף ב. סימנת דבה. סימנת דבה. בעלי חיים שנתערו באחרות ונשחטו. אז במשנה בעורלה כתוב שיש שם אחת דוגמאות, זה ריבוני בדן ורימוני... מה? וגוזי פרח. אז הגמרא, המשנה אומרת שאם נתפרדו החבילות, נתרסקו האגוזים, אז מה הדין במקרה כזה? בטל. אז אומר הרשב"א בתשובה, שמפה נלמד, אם יש לי בעלי חיים, אמרנו בעלי חיים הם חשובים בעינם בטלים, אז מה קורה אם נשחטו? מה הדין? בטלים. מתבטלים. וכך פוסק השולחן ערוך, וגם הרמ"א. שנייה. זה הוא לומד את זה מהמשנה? אנחנו לומד את זה מהמשנה? כי שם כתוב שבעצם אם איבדו את חשיבותם, אז הם בטלים. אה, והשמיטה זה איבוד של החשיבות. נכון. אז עכשיו, הבעיה היא מה? הטור גם כתב את הדין הזה, הוא רואה את הדין של הרשב"א, וזהו. וכמקבל תורה למשה מסיני. אבל כל האחרונים התלבטו בדבר הזה. למה? יש פה בעיה גדולה. לכאורה, הרשב"א לשיטתו. דהיינו, הרשב"א בדין חתיכה אמורה להתכבד, מה הוא סובר? שאם יהיה לו משנה, כן. שדבר שלם זה לא נקרא חתיכה אמורה להתכבד. למה? אתם זוכרים? מה המושג שרואה להתקבל הכוונה? הוא מוכן להגשה, וכבש שלם זה לא מוכן להגשה. אז הרשב"א, אם לקחתי, אמנם כשהוא היה חי הוא היה חשוב, שחטתי אותו, מה קורה איתו? התבדל חשיבותו, חתיכה רואה להתקבל, אין כאן, מצוין, אין שום בעיה, מובן שזה בטל. אבל הטור, מה הוא פסק בדין חתיכה עולה להתכבד? הוא אבא שלו. ומה הוא פוסק אבא שלו? שמה זה חתיכה עולה להתכבד? זה מה? גודל. זה גודל. כלומר, החשיבות, זה שזה לא בטל, זה בגלל שזה דבר גדול וחשוב מצד גודלו. ולכן, לפי הראש, מה הדין שבהמה של כבש שלם שחוט? חתיכה עולה להתכבד. ואם כן, נכון, אתה צודק, שאם אתה שוחט אותו, אין לו דין של דבר חשוב מצד... בעלי חיים, אבל עדיין הוא צריך להיות אסור מצד חתיכה ראויה להתקבל. זה הקושה שכולם מקשים על הטור. אז בזה נאמרו כמה תירוצים. איפה הטור פסק הראש? פה. אז הדרכי משה כתב על פי דברי האיסור בהתאם, שבעצם צריך להעמיד את דברי הטור בבעלי חיים קטנים. כאלה קטנים אפילו. שגם כשאתה שוחט אותם, שאחרי שאתה שחטת אותם, מה קורה איתם? אין פה חתיכה עוד להתקבל. כאילו מדובר כנראה באפרוחים או משהו כזה, כשאתה שוחט אותם זה כבר לא... גם חתיכה עבויה להתקבל, אין. כאן. יש שם רק סמים לשיניים. מה? רק סמים לשיניים. יפה. טוב, זה הסבר אחד, זה על דרכי משה. הסבר שני, הרש"ל. כן, אמר רש"ל. הוא כתב שצריך לחלק. יש לחלק בין בעל חי שהופשט עורו, ובעל חי שלא הופשטו. דיינו, בעל חי, על מה דיבר הראש שגם כבש שלם שחוט, הדין שלו שהוא... נו. חתיכה עורו התקבל. זה במקרה שעדיין שאין עור. דיינו, זה חתיכה גדולה, אמנם לא מגישים חתיכה קטנה לאורחים, אבל זה חתיכה חשובה, אבל איכשהו זה נכנס למקרר. אבל אם העור... חסר כזה תיקון גדול, גם לארוז זה לא נחשב חתיכה ראויה להתקבל. אוקיי, אחרי זה מתרנגולת בן שטן. מה? בדיוק. והתז, התז מה מתרץ? התז אומר, תשמע, אנחנו עוסקים בסימן פה, סימן ק"י. זה דין בעלי חיים. אז כשמדין בעלי חיים זה... לא זה לא נקרא חשוב. לגבי דין חתיכה ראויה להתקבל, הטור לא התייחס פה, הוא רק אמר שמצד בעלי חיים... זה בטל. מצד חתיכה עורית כבד, הוא סומך עליך שראית מה שהוא כתב לפניכם בסימן תקופה. השולחן ערוך מה עשה? אני זוכר שהיה עוד דעה פה. השולחן ערוך מה הוא עשה? כן, הוא עשה כמו הרשב"א. יפה. הרי מה? מה השח עונה על זה? השח, אם אני זוכר טוב, מביא את דיבה מהרשב"א. הוא מביא את הבא, ואז הבא עושה... הבא מביא את אותו שאלה דווקא. ואז הוא עונה שם תשובה אחרת. אם אני זוכר טוב, מביא דיבה מרשה. זה דבר שבמניין הוא מזכיר פה. טוב. רגע, שנייה, אז עכשיו, סתם עוד נקודה. אם הוא היה ראוי, עכשיו הופשט עורו, הוא חוזר להיות חתיכה ראוי להתקבל עכשיו? זה כבר דין שדנו בדין חתיכה ראוי להתקבל, האם חוזר ונאו חתיכה ראוי להתקבל. טוב. דנו בזה שם. השולחן ערוך מה עשה? מה
השולחן ערוך פסק כדברי הרשב"א, הרי מה הוא עשה? הוסיף עליו לדברי האיסור והיתר. הדירות שלו, למה? כי הוא רוצה בעצם להישאר נאמן למה שהוא פסק בסימן ק"א כדברי הראש, אבל שימו לב שזה בעצם, זה לא תואם את שיטת המחבר, כן? אף על פי שזה לא כתוב בשם ויש אומרים, אבל האמת היא שצריך להיות כתוב פה ויש אומרים, כן? כי המחבר לשיטתו הוא לא צריך להגיד את זה בבעלי חיים קטנים, גם בבעלי חיים גדולים, הדין נכון. אז אני אומר, אני